שלום לכולם. הסרטון הזה הוא סרטון המשך, סרטון על משולשים כלליים. אנחנו עדיין מדברים על משולשים שהם לא משולשים מיוחדים בשום צורה, הם כלליים. ומה שאנחנו רוצים לעשות בסרטון הזה זה לדבר על כמה סוגים של קווים בתוך המשולש. אז ציירתי פה עוד פעם את המשולש שלנו, משולש ABC, והקו הראשון שאני רוצה לדבר עליו הוא התיכון, או באנגלית מידיאן. התיכון הוא קו שיוצא מאיזשהו קודקוד במשולש, למשל ניקח את קודקוד A, ומגיע לצלע שמולו, הנה הוא, ומה שמיוחד בתיכון זה שהוא חוצה את הצלע שמולו בדיוק לשני חלקים שווים, החלק הזה והחלק הזה. אז תכתוב את זה, התיכון יוצא מקודקוד, הוא חייב לצאת מקודקוד, ומחלק את הצלע שמולו לשני חלקים שווים. אז ננסה לסרטט גם את התיכון שיוצא מקודקוד B. בואו ננסה. אז הוא צריך לחלק את AC פחות או יותר לשני חלקים שווים. נעשה את זה בערך פה. אז הנה הוא יוצא מ-B ומחלק לשני חלקים שווים. זה וזה. אוקיי. הקו השני שנדבר עליו זה חוצה הזווית. רגע, זה קצת יותר נחמד. חוצה זווית. באנגלית ביסקטור. אני שוב המשולש. כמו התיכון, גם חוצה הזווית יוצא מאיזשהו קודקוד, או מאיזושהי זווית. אבל הפעם הוא לא יחלק את הצלע לשני חלקים שווים, אלא את הזווית שממנה הוא יוצא. למשל, אם נסתכל על חוצה זווית שיוצא מקודקוד B, אנחנו מסתכלים על הזווית הזאת, זווית ABC, וצריכים לנסות לחלק אותה לשני חלקים שווים פחות או יותר. אז למשל, זה יהיה חוצה זווית ABC. הוא ממש לא מחלק את הצלע שמולו לשני חלקים שווים, אבל כן מחלק את הזווית הזאת לשני חלקים שווים. אני יכול לכתוב אלפא, עוד פעם. הנה אלפא ואלפא. אז נכתוב את זה. חוצה זווית יוצא מקודקוד, כמו התיכון, לצלע שמולו, גם כמו התיכון, אבל הפעם הוא מחלק את הזווית לשני חלקים שווים. טוב, אז אלה שני הקווים היחסית פשוטים במשולש, התיכון וחוצה הזווית. הקו השלישי יהיה טיפה יותר מורכב, וזה הגובה. אני נראה תכף למה הוא טיפה יותר מורכב. אז גובה, באנגלית קוראים לו לפעמים height, ולפעמים altitude. טוב, אז הנה המשולש. מה עושה הגובה? גם הוא יוצא מקודקוד, כמו שאר הקווים, אבל הוא יוצר זווית של 90 מעלות, כלומר אנך, עם הצלע שמולו. אז הנה למשל הגובה מקודקוד A לצלע BC. הוא יוצר זווית של 90 מעלות עם הצלע. נכתוב גם את זה. יוצא מקודקוד ויוצר 90 מעלות עם הצלע שמול הקודקוד. טוב, אז למה הוא טיפה יותר מסובך? בואו נסתכל על המשולש הבא. פעם נצייר אותו משולש מאוד כהה זווית. זאת אומרת שיש לו זווית אחת מאוד מאוד כהה, מאוד גדולה, שתי זוויות חדות. הנה הוא, גם לא נקרא ABC. טוב, אז אם נסתכל על הגובה מקודקוד A, אין לנו שום בעיה. הוא יוצא מ-A, ואין לנו שום בעיה למצוא איפה הוא פוגש את הצלע שמולו ב-90 מעלות. הנה.
הבעיה מתחילה כשאנחנו רוצים למצוא את הגבהים שיורדים מקודקוד B וקודקוד C. למשל אם נסתכל על קודקוד B, נתחיל פה, וננסה ליצור קו שיוצר 90 מעלות עם הצלע AC. אז פה זה ממש לא נראה כמו 90 מעלות, וגם לא פה וגם לא פה, ובאמת בשום מקום לא נצליח ליצור זווית של 90 מעלות. מה אנחנו עושים? אנחנו צריכים להסתכל לא על הצלע AC, אלא על המשך הצלע AC. הנה היא. זה המשך. ולנסות ליצור 90 מעלות מקודקוד B להמשך של צלע AC. כלומר, משהו כזה. הנה 90 מעלות שלנו. אין לנו אפשרות להוריד גובה או ליצור 90 מעלות מ-B ל-AC. אנחנו חייבים להמשיך אצל ה-AC, ורק אז נוכל ליצור 90 מעלות או גובה. ואותו דבר בדיוק יהיה אם ננסה להוציא גובה מקודקוד C. אנחנו נצטרך להמשיך אצל ה-BA שמולו, משהו כזה. הנה ההמשך של הצלע, פחות או יותר. ורק אז נוכל להוריד גובה מקודקוד C. הנה הוא פה. וזה מה שהופך את הגובה לטיפה מורכב יותר מהתיכון וחוצי הזווית, הוא פשוט לא תמיד עובר בתוך המשולש. בואו נכתוב לגביו. הערה. בניגוד לתיכון וחוצי זווית, הגובה לא תמיד עובר בתוך המשולש. לפעמים נצטרך להמשיך את הצלע ולהוריד את הגובה להמשך הצלע ולא לצלע עצמה. אוקיי? היכולת הזאת, הטכניקה הזאת של להוריד גבהים במשולש היא מאוד מאוד חשובה. אנחנו יודעים שאנחנו נעזרים בגבהים גם כדי לחשב שטחים של משולשים וגם לכל מיני דברים אחרים, אז כדאי להתאמן על כל מיני משולשים, גם כהי זווית וגם חדי זווית, כדי לבדוק איפה הגבהים שלהם. אוקיי, עוד דבר משונה שיכול לקרות עם הגובה, זה שהוא לא יהיה בפנים ולא יהיה בחוץ, אלא יהיה בדיוק על הצלעות. למשל, אם נסתכל על המשולש הזה, שהוא משולש ישר זווית, וננסה להוריד גובה מקודקוד A לצלע BC, אנחנו לא יכולים להוריד בתוך המשולש, וגם לא צריכים להמשיך את BC, כי הגובה הוא פשוט הצלע BC. סליחה, AB. גובה AB. הנה הוא. ואם ננסה להוריד מקודקוד C גובה, נגלה שהגובה הזה הוא בדיוק הצלע CB. כלומר, במשולש ישר זווית, שנדבר עליו עוד הרבה בהמשך, הניצבים, כלומר הצלעות, הם גם הגבהים. אנחנו בעצם לא צריכים להוריד שום דבר מהקודקודים. כמובן שאם אני ארצה את הגובה דווקא מקודקוד B, אז אני כן אצטרך להוריד אותו. הנה, בואו נצייר אותו. הנה גובה מקודקוד B. פה יש לנו 90 מעלות. אוקיי, הקו הרביעי והאחרון קצת שונה משלושת הראשונים, והוא ההיקף, או באנגלית פרימטר. הנה המשולש, עוד פעם. ההיקף הוא למעשה סכום שלושת הצלעות. בואו ננסה לעשות דוגמה שמשתמשת גם בהגדרה הזאת של ההיקף וגם בחוק שכבר למדנו לגבי משולשים כלליים. ונשאל את השאלה הבאה. אם נתונות לנו שתי צלעות במשולש הזה, למשל הצלע AB ששווה ל3 והצלע BC ששווה ל7, מה יכול להיות היקף המשולש?
בואו נראה מה הוא יכול להיות. לפי החוק שלמדנו בסרטון הקודם, צלע AC מוגבלת בגודל שלה. צלע AC יכולה להיות בין הסכום של שתי הצלעות האחרות לבין ההפרש של שתי הצלעות האחרות. כלומר, במקרה הזה AC מוגבלת בין 3 ועוד 7 שזה 10 לבין 7 פחות 3 שזה 4. אם כך, ההיקף מוגבל גם הוא. הוא יכול להיות בין 3 ועוד 7 ועוד 10, נקרא לו P, או בין 3 ועוד 7 ועוד 4. כלומר, המקסימום שהוא יכול לקבל זה 20 והמינימום 14. ואני מזכיר עוד פעם, האי שוויון הזה הוא אי שוויון חזק, כלומר ההיקף לא יכול להיות 20 והוא לא יכול להיות 14, אבל יכול להיות קצת יותר גדול מ-14 או קצת יותר קטן מ-20. אוקיי, אז אלה הקווים שיש לנו במשולש. היה לנו את התיכון, את חוצי הזווית, את הגובה ואת ההיקף, ואנחנו בעצם סיימנו את הדברים הבסיסיים שיש לנו להגיד על סתם משולשים כלליים. בסרטונים הבאים אנחנו נראה משולשים מיוחדים יותר, שיש להם תכונות ספציפיות. אז נתראה שם, ביי ביי.